הכרתי אותה בעצם בבית צבי. הכרתי אותה בבית צבי, הייתה בלונדינית מהממת, באמת מהממת. הייתי ממש המום כשראיתי אותה פעם ראשונה. עיניים כחולות, גבוהה, יפהפייה, שרה מדהים, רוקדת מדהים. וניגשתי אליה בניגוד לטבע שלי, כי אני בסך הכל פחדן. אבל לא יכולתי שלא לעשות משהו, אז ניגשתי אליה והצגתי את עצמי. להפתעתי היא מאוד שמחה שפניתי אליה, וככה נוצר איזשהו מין דיבור, ויצאנו, אני זוכר אפילו איזה סרט יצאנו לסרט אספן העצמות עם דנזל וושינגטון. וזהו, ומאז אנחנו ביחד. באיזשהו שלב היא החליטה שהיא רוצה לעשות ניתוח לשינוי מין ולהפוך לגבר. היא שינתה את השם לאיתי, טירן, ואנחנו עד היום ביחד, כי אני אוהב אותה.